שאלות. מי הביא אותנו לכאן? למה הביא אותנו לכאן? מה מטרת חיינו? מה מטרת המוות של האדם? על כורח אתה נוצר, כורח אתה נולד, כורח אתה חי, כורח אתה מת, כורח אתה משמע. הכל הכורח, כורח, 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 חזק ובואו. מה המטרה של כל זה? לשם מה באנו לכאן? הרי זו שאלת המילניום שכל אחד צריך לשאול את עצמו. מה? סתם? שב בראת כל בני אדם סלע? זהו? מה אתה? תשמע, חס ושלום בשמיים שיעמם להם ברו כל מיני חיידקים, חיפושיות, ואתה עוד איזה יצור שיהיה איזה דמות יפה בגן חיות. מה זה? פינת ליטוף העולם הזה? מה זה, תיבת נוח? מה אתה עושה פה? תגיד לי, אתה נקרא נזר הבריאה? מישהו פעם, רבותיי, אני כל הזמן צועק את הצעקה הזאת, חוקרים ופילוסופים, ואני יודע מה מדענים ומעדנים, מעדן שוקו, מעדן וניל, ולא יודע מה, כל החוקרים והחכמולוגים, אף אחד לא שואל את השאלת השאלות. הם יכולים לדוק החיפושית 8 שנים, מה היא עושה ונחש, מה הוא עושה, למתי הוא יולד. הלו! לעלות לכוכב, עלו לירח לבדוק מה יש שם. אתה עוד לא בדקת את עצמך, כאילו מי אתה? מה אתה עושה פה? למה הביאו אותך לפה? מי הביא אותך לפה? מה, אדם זה באמת הסתברות של איזה חלקיקים שהתחברו? תגיד, אדם, השתגענו לגמרי. הרי יש כאן בעל הבית. צריך להיות מטורף. יש כאן מנהיג לבירה מטורף לומר שזה שוגעים. אף אחד לא מאמין לעצמו אפילו שהוא מדבר את השטויות האלה. רק מה? כמו שאנחנו אומרים תמיד, לא נוח לחקור את השאלה הזאת כי היא מובילה לאמת. ומשהו שמוביל לאמת ואמת מחייבת, אז מעדיפים כאילו לא ראיתי. מכירים את ההוא? למה לא עצרת בעצור? איפה היה עצור? לא ראיתי. אני לא ראיתי את העצור. חשבתי שזה חמסה נגד זה, עין הרע. הוא לא ראה, אתם מבינים? הוא לא ראה. רק על זה לבד צריך לקבל כנס, אם אתה לא רואה מה אתה עושה בכביש. אבל על כל פנים, שגיגת תלמוד עולה זדון. אבל כל אחד חייב לשאול את עצמו את השאלות הללו. רבותיי, איך הגעתי לשם? מה זה קשור פרשת שבוע? פרשת שבוע שלנו, יש משהו מבהיל, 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 מבהיל. אם מישהו חושב על זה, יכול לצאת מדעתו. אני אומר לכם את האמת. אני אשאל אתכם שאלה. אם אתה תראה עכשיו בן אדם שהיה צמוד במשך שנים, שנים על גבי שנים היה צמוד למרן הרב עובדיה. האיש הזה צריך להיות איש של צורה, איש של יראת שמיים. בטח, מה? אתה נמצא ליד הצדיק. אחד היה שנים ליד בבא סאלי, ליד רבי יעקב אבו חצירא. אחד היה שנים ליד רבי שמעון בר יוחאי. וואו, זה צריך להיות שרף. אה, זה, זה, זה. רבותיי, אחד היה שנים ליד שמואל הנביא. אוי, וואי. מי יכול לתאר מה זה נביאים? ליד דוד המלך. רבותיי, אדם היה שנים, שנים, שנים על גבי שנים, לוט ההולך את אברהם. הוא היה עם אברהם, הבינו שאין לנו מושג מי זה האבות. האדם הגדול בענקים זה אברהם, הבינו. כך כתוב בחז"ל. האדם הגדול בענקים זה אברהם, הבינו. שהיה מאכלו כ-70 איש. שואל הגאון מווילנה, מה זה גדול בענקים? אני אברהם, הבינו היה ענק, הוא היה אוכל 80 לפות, כמו 70 איש, חושב ובלע, זה אברהם, הבינו. זה אברהם הנגר, אני יודע מי זה אברהם המזרו. אברהם אבינו, אני מדבר פה על, על, על אחד שכל כולו אלוקות. מה שייך? אז מה זה? אומר הגאון מווילנה, תקשיבו טוב. שימו לב, אומר אברהם אבינו, כתוב במעמד הר סיני, ואל הצילי בני ישראל לא שלח את ידו, ויחזו את האלוהים ויוכלו וישתו. הם ראו אלוקות, אין דברים כאלה, וכתוב שהם גס ליבם בשכינה, והיו מביטים בשכינה בלי להתיירא. הרי משה רבנו לא רצה להסתכל בשכינה, כי ירא מהביט אל האלוקים, כך צריך להיות. אז שם הם נענשו. אבל שם כתוב, ויוכלו וישתו, וחדאן, היו שמחים, כאילו אכלו ושתו. זאת אומרת, הם היו כל כך שמחים, כאילו אוכלים ושותים מאותה. אומר הגר"א, זה הפשט. הם היו 70, ואברהם אבינו, כל אכילה שלו הייתה כמו כל יום, כל אכילה שלו, שחרית, מנחה, ערבית, הוא אוכל ארוחת בוקר, צהריים וערב, כמו אותם 70, ההרגשה שהם הרגישו רוחניות, כך הרגיש אברהם אבינו. מה אתם אומרים? אפשר לקלוט מי זה אברהם אבינו?
הרבנו הארי אומר שעד כדי כך אנחנו רחוקים להשיג מה זה אבות. אומר הארי ז"ל, תקשיבו טוב, מפחיד, כל כך אסור לדמיין בדעתנו מי הם האבות, שכל כך האיסור הזה קרוב להיות אפילו כמו לדמיין את הבורא יתברך בגוף ודמות הגוף. שמעתם מה אני אומר? אברהם אבינו, וגם ללוט הולך את אברהם. לוט הולך עם אברהם אבינו, צמוד. מה היה צריך להיות לוט? צדיק יסוד עולם, קודש קודשים, כמו שהיה לי איזה רבד אברהם, לאיזה מדרגה הגיע, נכנס חי לגן העדן. מה קרה ללוט? רבותיי, בואו תיקחו את המקבילים, את ההבדלים, בואו נקרא לזה יותר נכון, בין לוט לבין אליעזר. אליעזר, דמשק, ולא בן משק ביתי יורש אותי, והוא דמשק אליעזר. חז"ל אמרו דמשק, זה נוטריקון, דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים. זאת אומרת, כל התורה של אברהם עבר לאליעזר, והוא היה ראש ישיבה, אליעזר ראש ישיבה, הוא מלמד את כולם תורה. אתם קולטים על מה מדובר? אליעזר רבד אברהם, דולה ומשקה. אליעזר רבד אברהם, כשהיה לו ויכוח, כביכול ויכוח עם אברהם אבינו, איזה ויכוח? לא היה לו אף פעם ויכוח. הוא בסך הכל שאל שאלת תם, תגיד לי, בפרשת תולדות, תגיד לי, למה אתה הולך רחוק מברכה כתבי לחמה, אתה שולח אותי להביא אישה לבן שלך? הלו, יש לי בת, לך בן, מזל טוב, לחיים. מה יותר פשוט מזה? הבת של אליעזר, הבת של ראש שיבה הגדול. אני קרוב אליך, מה יותר טוב? מה עונה לו אברהם? אצל אברהם אבינו אין יותר מדי, הוא אמיתי. אמר לו אברהם, תשמע נשמה, אתה צודק. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, אבל תראה, אני ברוך, אני באתי משם, כתוב שם ברוך השם אלוהי שם. ואתה באת מכנען, ושם כתוב ארור כנען, עבד עבדים יהיה לך. אין ארור יכול להידבק בברוך, זה לא הולך ביחד. אתם יודעים, אליעזר היה צריך באותו רגע להתקפר כביכול בלשון שלנו, להתקפר על אברהם אבינו. וואלה, אני ראש ישיבה, אני משקה את התורה שלך לאחרים, אני משרת אותך בנאמנות, אתה לא יודע כלום מה אצלי. אני נאמן ביותר, ותראה מה אתה אומר לי, אתה ארור אתה. מי היה שומע מילה כזאת ושוטט? רבותיי, אליעזר, אתה צודק, רבנו. הוא הלך ועשה את השליחות, וחז"ל אומרים שמי שיש לו שליח, לשלוח נאמן כמו אליעזר, ישלח, ואם אין לך נאמן כמו אליעזר, אל תשלח. רבותיי, ואיפה יש כזה שליח? אין. לא רק שאברהם כביכול פגע בו, שהוא לא נפגע, הוא מתפלל לשם שהשליחות תצליח. והוא מצליח בשליחות, והוא מביא את האישה הכי טובה לבנות את בית ישראל. שימו לב על לוט. לוט, צמוד לאברהם. כל מקום שהם הולכים, הוא הולך איתו יחד, חי איתו, הכל בסדר. מה קרה? ויריב בין רועי מקנה אברהם לרועי מקנה לוט. נהיה ריב. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. היפרד נא מעלי. אם השמאל ואמינה, ואם הימין והשמאלה. וישא לוט ויבחר, כתוב שם, וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן ככולה משקה, לפני שחטא השם את סדום ואת עמורה. ואחר כך כתוב, וישא לוט מקדם. רבותיי, מה היה הוויכוח? לוט, העבדים של לוט, הרועים של לוט, מגיעים בכנען, נותנים לגמלים שלהם לרעות בשדות זרים. זה גזל. הם אוכלים מיבולים של אנשים אחרים. הגמלים של אברהם, אבינו, שם כתוב, ויקח האיש 10 גמלים מגמלי אדוניו. שם כתוב אצל אליעזר, שיצא לשליחות. מה זה גמלי אדוניו? מה זה? הרי שמעתם פעם? אני שמעתי, יש אוטו, קוראים לו סוברו, שמעתי מזדה, שמעתי, יש, אני יודע מה, פג'ו, רנו, לא יודע, יש. גמלים, שמעתם פעם גמלי אברהם אבינו? יש גמלים שקוראים לגמלי אברהם אבינו? לא יודע. פרת משה רבנו אני מכיר. גמלי אברהם אבינו עוד לא שמעתי. מה זה מגמלי אדוניו? כאילו יש איזה גמלים מיוחדים, זה גמלי אברהם. אומרים חז"ל, מה זה גמלי אדוניו? ניכרים היו. כל מי שרואה ברחוב את הגמלים אומר, הנה הגמלים של אברהם אבינו. אני יודע שזה אברהם אבינו. תמיד הגמלים של אברהם אבינו זה גמלים עם השגחת הבדץ. יש להם רסן על הפה, זמם. שלא יאכלו בשדות זרים, כי אברהם נזהר מגזל. אברהם נזהר מגזל. אברהם אבינו ירא את השם, והוא יודע שצריך ללכת בקו היושר. אסור לגזול.
הגמלים של לוט פתוחים ואוכלים בשדות זרים. ויריב בין רועי מקנה אברהם. מה הם אומרים להם? תגידו, אתם רציניים? מה אתם עושים? אתם עושים פה דבר שאסור לעשות, זה גזל. מה הם עונים להם? תקשיבו טוב. מה אתם בלבלים את המוח? הארץ הרי מובטחת לאברהם אבינו. תשמעו כפירה בתוך הדברים. הארץ הרי מובטחת לאברהם אבינו. ואברהם אבינו הרי אין לו ילדים. שמעתם? אין לו ילדים. ואם אין לו ילדים, אוטומטית מי יירש אותו? לוט. אז הארץ עוד הולכת להיות של לוט. אז מה זה משנה עכשיו או אחר כך? היא הולכת להיות של לוט, אז מותר לאכול מהשדות האלה, עוד מעט יהיו שלנו במילא. מביא לה לרעיון. זה בינתיים לא שלו. ויותר מזה, זה אף פעם הרי לא יהיה שלו. ומה שהם אמרו זה כפירה. כי השם הבטיח לאברהם, ולוט יודע, הבטיח שיהיה לו בן, לא יהיה לך. לא יהיה לך, אני יירש אותך. מה קרה ללוט, תגידו לי? אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, תשמעו מה אומר הכלי יקר. תשמעו מה אומר הכלי יקר. הכלי יקר אומר, אצל נוח כתוב, תשמעו מה זה תורה, תשמעו כמה תורה שלנו אמיתית וישרה. אצל נוח כתוב, ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל. פרשת שבוע קודמת, זוכרים? נוח צריך לקחת לטבע אוכל, לפילים, זמורות, זכוכית, לנעמיות. בת יענה אוכלת זכוכית. כל אחד, כך אומר המדרש, לכל אחד צריך להביא אוכל. שואלים, שואל הכלי יקר, למה כתוב פה ואתה קח לך מכל מאכל? ואתה קח מכל מאכל, מה זה קח לך? שמו מה הוא עונה, מפחיד. שמו מה זה תורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, אומר הכלי יקר, שמע, קח לך משלך. אל תגנוב מדור המבול כלום. כמו שכתוב, ולקחתם לכם משלכם בסוכות, לגבי ארבע מינים, משלכם לא מן הגזל, כמו שגמרא למדה והלכה בשולחן ערוך, שמי שנהנה בלולב גזול לא יוצא ידי חובה. מלבד המצווה הבאה בעבירה. ביום הראשון הוא לא יוצא ידי חובה בגלל משלכם. אומר לו הקדוש ברוך הוא לנוח, אתה קח לך משלך. למה? לכאורה, מחר בבוקר, יש מבול. מבול במילא ימחק את כל השדות האלה. מה זה משנה? אני מציל מן ההפקר. מחר במילא הם נמחקים עם השדה. אז מה? אז בוא ניקח. אדוני, ההלכה אומרת שעכשיו עדיין הם חיים. עכשיו הם עדיין בעלים, זה גזל גמור. אבל זה ילך לאבדון! אסור, גזל. שמעתם, אין תירוצים בגזל. תראה, במילא זה הולך להישרף, אין כזו הלכה. אין דין כזה, אסור. לוט, מה עושה פה? משהו שבספק בכלל, זה אפילו לא ספק, לא יהיה שלך בחיים. וזה עדיין, והכנעני אז בארץ, זה עדיין לא ירש את זה אברהם. וזה גזל, והרועים שלו עושים מעשה נפשע כזה. ולוט לא מוכיח אותם, עומד מן הצד וכביכול הסכמה שבשתיקה, שתיקה כהודעה. מה אומר לו אברהם? אל נטעי מריבה ביני וביניך ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. יש פה בעיה של חילול השם. רש"י אומר, אנחנו דומים בקלסתר פנים. אנשים יראו אותך, מה יגידו אברהם? מראה את השדות שאתה... הלו, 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 הלו. בוא נעצור פה. בוא נפרד כידידים, אני אוהב אותך. אם תהיה בצרה, אני הראשון שיבוא לעזור לך, וכמו שהיה באמת מי שהציל את לוט מהמלחמה של ארבעה מלאכים, זה אברהם אבינו. אבל עד כאן, עד תקלקל אותי. בוא נעשה מחיצה. ייפרד נא מעליי. אם אתה הולך לצד שמאל, אני לימין. ימין, אני שמאל. ואז לוט הולך לאן? רבותיי, שימו לב. וישא לוט מקדם, אומרים חז"ל, מלמד שנסע מקדמונו של עולם. אמר, תקשיבו למילים המפחידות, אי איפשי, אני לא רוצה, לא באברהם ולא באלוקיו. זרק את הכיפה, ואמר, אני לא דתי יותר. עזוב אותי. ולאן הוא הלך? למקום הכי קיצוני. אתם יודעים איפה הוא הלך לגור? הוא הלך לגור בבלפור. בעל פאור. בלפור, בעל פאור. בלפור. הוא הלך לגור בשכונה הכי חילונית שיכולה להיות בעולם. שכונה של הבגץ. סדום ועמורה. איפה שאין חוקים, ויש גאווה בלעשות עבירות, מצד הגאווה, כל הדברים הכי מעוותים שם. לשם הלך לוט, וחז"ל לימדו אותנו לא לחינם, הלך זרזיר אצל העורב של בן אלה שהוא בן מינו. אותה היא שאלה אחת לי עליכם, מה קרה לאיש הזה? מישהו יכול לגלות לי את הסוד? מה, הוא היה ליד אברהם אבינו, איך התהפך לו הגולגולת? מה קורה? אתם יודעים, לפעמים אנחנו רואים מישהו, חזר בתשובה, או לא חזר בתשובה, היה חרדי, פתאום הבן אדם מתהפך! רבותיי, אני רוצה לגלות לכם סוד, אין פתאום. לא היה ולא נברא פתאום. זה לא פתאום. אחד שהיה בישיבה פתאום יצא מהישיבה, זה לא פתאום.
זה היה תהליך שהתבשל לו בבטן, חודשים, לפעמים שנים, ולא היה לו אומץ לעשות, עד שקיבל את האומץ לעשות, זה כבר הוא כבר חילל שבתות עם כיפה בתוך חדר, הוא ישן סיגרת בשירותים בשבת, אל תדאג, הוא עשה מלא עבירות כבר. מה שאתה רואה עכשיו זה רק תוצר אחרון, זה הקש ששבר את גב הגמל כבר, זה אחרי הרבה. זה לא מרגע זה, החיים יקרים זה טעות. אז מה עשות? רבותיי, אני יכול להיות ליד צדיק הכי גדול בעולם? וזה לא יעשה לי כלום. שימו לב מה כתוב בגם. גם זה בא לרבות. וגם ללוט ההולך את אברהם היה מקנה. נכון? היה לו הרבה. רק בזה הוא היה דומה לאברהם ומאוד. הוא חיפש ללכת רק לעניין הכסף, הממון. אברהם אבינו, אברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב, וגם ללוט ההולך את אברהם. הוא חיפש כסף, הוא חיפש לרשת את אברהם, הוא חיפש ממון, הוא חיפש כבוד. אני יכול להיות ליד מישהו? אני יכול לומר לכם כך. אני אשאל אותך שאלה. היום בבוקר או היום בצהריים, אתה נסעת ברכב. ראית בדרך עצים, נכון? בטח. כמה עצים ראית? ואיזה סוגים היו? הנה, דרציני. מי שם לב? ראית אותה? זה לא מעניין, אז לא שמים לב. שימו לב, למשהו שלא מעניין אותי, זה לא נוגע לי, אני לא מעניין אותי, אני כאילו לא ראיתי אותו. הוא יכול לחלוף על פניי, הוא יכול להיות לידי, ואני לא שמתי לב בכלל שהוא קיים. שאל אותך שאלה, כמה רכבים מדגם סוברו ראית היום בכביש? כמה מזדות ראית? איפה אני יודע מה? אתה משגע אותי עם השאלות האלה, אני יודע כמה. לא ראיתי, לא זוכר אפילו שראיתי אחד. יודע למה? הגמרא אומרת, שימו לב למילים הבאות, מילתא דלא רמיא עלי דאיניש לבא דעתיה. מה שלא מוטל עליך, אתה לא שם לב אליו. הוא לא מעניין אותך. אם הוא לא מעניין, זה כאילו איננו. רבותיי, תקשיבו טוב. לוט נמצא ליד אברהם. מה שמעניין אותו זה הכסף. מה הוא יכול לקבל גשמית. רוחנית לא עניין אותו. הוא לא ראה את זה בכלל. אבל אני אשאל אתכם שאלה. שימו לב, פתאום אתה נוסע בכביש, ואתה עכשיו חולם לקנות, אני יודע, פורד אקספלורר. אתה חולם עכשיו לקנות, אני יודע, איזה אאודי, אני יודע מה, לא יודע איזה אאודי. פתאום, כמה אאודים כאלה ראית? בואי נראה, ראיתי 17 כאלה בנסיעה. למה? חפש כזאת. הנה. למה? עכשיו זה מעניין אותך. אתה עכשיו רוצה לשתול בגינה שלך עצים, וקלטת כמה עצים שמעניינים אותך. כמה עצים ראית בדרך? בואי נראה, קלטתי, היה כזה. למה? כי עכשיו זה כן מוטל עליך, זה מעניין אותך. רבותיי, תדעו לכם, מה שאתה רוצה אתה תראה, מה לא רוצה לא תראה. עכשיו אני חוזר למה שהתחלתי. רבותיי, השאלה איפה העיניים נמצאות, לא רק אלה, אלה, העין השלישית, 1, 2, 3. יש שולחן ערוך, 4 חלקים, ויש את השולחן ערוך החמישי, שזה החלק של המחשבה, חלק של פרקי מחשבה ומוסר, זה פה. וזה איפה כתוב מה שאמרתי לכם. רבותיי, שימו לב איך מתחיל המסילת ישרים, רבנו משה חיים לוצאטו, זכותי הגן על כל ישראל, איך הוא מתחיל. יסוד החסידות, שימו לב, יסוד החסידות, היסוד של החסידות. חסידות זה לא מדובר על שטריימל. חסידות זה להיות חסיד של הקדוש ברוך הוא. חסיד זה אחד שעושה לפני משורת הדין. אני כל כולו דבוק באלוקיו. ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר והתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. שימו לב למילים הבאות. ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו כל ימי חייו. איפה המבט יהיה? על אברהם, איך הוא אוכל? איך הוא מתפלל? איך הוא ירא שמיים, איך הוא נזהר מגזל? או, וואלה, ראית את הצדיק הזה עם איזה אוטו בא? ראית איזה אוטו של הרב עובדיה? היו אנשים, במקום להגיד, תראה את הרב, איזה קדוש. ראית איזה אוטו? אתה הסתכלת על הרב שתראה אותו אוטו, לך תראה ראש ממשלה, יא אהבל. מה אתה מסתכל? המוח שלו באוטו, לא מעניין אותו רבנים, לא הבנת? הרב עובדיה, עניין אותו באיזה אוטו הוא נוסע? אמרתי לך כמה פעמים, כשהרב אפילו לא שם לב למה הוא נכנס. הוא יכל להיכנס לקורקינט, אם היית שם אותו, אולי שם לב, היית לוקח אותו. אולי שם לב, הוא לומד, הוא לא שם לב. אמרתי לכם, פעם הרב חיכה לאוטו שלו, אתם יודעים, הרב היה מכוניות,
וולבו, מרצדס, לא יודע מה זה, לא זוכר כבר מה זה מכוניות היה לו. ורבותיי, יום אחד הרב עומד, אתם יודעים, הוא לומד, הוא כל הזמן לומד, הוא לומד, והוא רואה אותו, עוצר לידו, הוא פותח את הדלת ונכנס. מה זה היה? סוברו שנת 1900, ושכח אותי של איזה אברך, שכשאתה סוגר את הדלת, אם אתה לא סוגר חזק, אז היא נופלת על הכביש. אז הוא סגר והוא יושב. האברך, אתם קולטים, תאר לעצמך, אתה יושב באוטו, פתאום אתה אומר את הרב עומד יושב לך מאחורה. אתה מקבל, אני לא יודע מה קורה לך באותו רגע. אז הוא אומר, חילה, הרב רוצה שאני אקח אותו? חילה, לא שמתי לב. חבר'ה, אני שואל אתכם שאלה. יש פה מישהו שמתבלבל בין סוברו אברכים לבין וולבו חדשה? אני לא מאמין. אתה נורמלי. אתה יודע מה, אפילו לסגור לך את העיניים, רק בפתיחה של הידית. זה וולבו, זה גיהנום זה, מה זה? זה מריצה ששמו למנוע. מי עולה על דבר כזה? מי נורמלי? רק אנשים מבולבלים. תראה איזה אוטו יש לרב, תראה כמה כסף יש לו. תגיד לי, איפה המוח שלו נמצא ואיפה שלך נמצא? על מה הוא שם את הדגשים ועל מה אתה? והיו עיניי וליבי שם כל הימים. הוא לא רואה כלום. זה לא מעניין אותו. איפה המגמה שלו? איפה המבט שלו? יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. רבותיי, ואיך מגיעים לזה? איך מגיעים בזה באמת שמבטי ומגמתי יהיה? הנה התחלת המילים. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שיתברר ויתעמד אצל אדם מה חובתו בעולמו. אם כל אחד מאיתנו יתברר לו מה החובה בעולם, אוטומטית, העיניים שלו יהיו כבר על דברים נכונים. באמת מבטו ומגמתו במקום הנכון. אתם יודעים מה הבעיה? לא יתברר ולא יתעמת אצלנו. ואמרתי לכם פעם, מה זה הקטע הזה של הכפלות? למה כופל הרמחל יתברר ויתעמת אצל האדם? מה זה? אלא מהי? רבותיי, תדעו לכם שיש שתי דברים. יש יתברר ויש יתעמת. יש מלא אנשים, ואני יכול להגיד לכם שזה רוב האנשים שיתברר להם, ברור להם ב-100% שצריכים לעבוד את השם, שחייבים לעבוד את השם, שנולדנו בשביל זה ומתים בשביל זה, והאדם לא נולד בשביל לאכול ולחיות כמו בעל חיים. אנחנו שונים מכולם, אנחנו נזר הבריאה. אין לאף אחד ספק בזה. כולם יודעים את זה. אבל זה רק יתברר, אבל זה עדיין לא יתאמת להם. הוא יודע. הוא יודע, והוא יגיד לך, ישתבח שמו, פרע עליו, ואחרי שני הוא מדליק הסיגריה בשבת. אני מת על השם, אני אומר לך, כפר עליו. ראיתי איזה יהודי אחד, מרוקאי. אני לא אומר מרוקאי חלילה בשביל לרדת על המרוקאי, חס ושלום. להראות לכם את התמימות. אבל תראו איך הוא מדבר איתי. ועוד הרב, כפר עליך, זה היה תשעה באב. כפר עליך. היה בדיוק אחרי תשעה באב. אתה יודע איך אנחנו? לא, זה היה ביום של תשעה באב בעצמו, מחילה. יום של תשעה באב בעצמו. הלכתי לחנות להביא משהו בשביל מוצאי הצום, אז הוא רואה אותי, כפר עליך תשעה באב היום, אתה יודע איך אנחנו מחמירים? וואלה, לא חיבסנו אפילו את המצעים כל תשעת הימים, לא התקלחנו, לא זה, לא אכלנו בשר, לא זה. ואני רואה אותו לוקח ביסלי, אוכל בתשעה באב, אוכל ביסלי לידי, שותה קולה. אני מסתכל, לא רציתי להגיד לו כלום, מה, מהבול? העיקר העיקרים זה להגיע לתשעה באב לצום, הוא אוכל לי ביסלי בתשעה באב עם קולה. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? בואי נה, מה הולך עם הבן אדם הזה? אני לא רציתי אפילו לשאול אותו, כאילו, בא, מה, אני אביך אותו כך? אמרתי לו, שם ישמור אותך, בואי נה, אתה צדיק, אין דברים כאלה. צדיקת. ממש, לא יאמן. רואה איך אדם יכול לחיות באיזה סתירות, צד אחד צי השמירות, מה אני אגיד לכם? זה מזכיר לי את ההוא, שהגיע למסעדה, הגיע למסעדה ואמר למלצר, תביא לי שיפודים של כבד וצלעות ותביא לי איך קוראים לזה, שומן כבש, בקיצור, ב-18 פיתות כמניין חי ואורז כמניין מת, בקיצור כל השולחן שלו עמוס ובילע את הכל. בסוף הארוחה הוא קורא למלצר, תביא לי קולה אבל רק דיאט. אחרי שכבר אכלתי את כל השולחן, דיאט. יש כאלה חושבים שדיאטים שאתה שותה זה מרזה אותך. זאת אומרת, אתה משמין, אתה שותה דיאט, כאילו זה מעכל את הכל. אתה משוגע, אתה נורמלי. הוא שומר לי על ההקדמה, מגיע לתשעה באב, היום הכי חמור בעולם. שמה הוא נעצר. הוא אוכל לך בתשעה באב. כתוב מי שאוכל בתשעה באב, כתוב עליו ותהי עוונותם חקוקים על עצמותם. זה בר מינן.
לא, אני לא בא לשפוט אותו. אני רק בא לומר לכם, רבותיי, תראו איפה הרחוב יכול לקחת את הבן אדם. אין מבטו ומגמתו נמצאת, לא נמצאת במקום הנכון בכלל. הוא מבולבל. רבותיי, אנשים מבולבלים. איך כתוב שם, מדקדקים באיכה ומזלזלים בקריאת שמה. באיכה הוא מדקדק באותיות. ששמה לא צריך. ובקריאת שמה, אתה שומע אותו אחד למעלה ושבע למטה ונועד הכלי מצליף. מה תשים את המוח שלך? איפה הראש? איפה הפוקוס? איפה הכוונת שלי תהיה? איפה אני אחדל את הזום שלי לראות בדיוק והיו עיניי וליבי שם כל הימים. מבטו ומגמתו. איפה זה בא? התברר והתאמת. רבותיי, חייבים לאמת את זה אצלנו. ואנשים חושבים, למי צריך לאמת את זה? לחילונים. לא! לחרדים! לחרדים! לצדיקים! אם הרב חידה כותב על עצמו יום שלו, למדתי מוסר, הראתי, הגשתי קרירות בירת שמיים, אני מוכן לקנות במיליון דולר את הקרירות בירת שמיים של הרב חידה. אי אפשר לתאר מזה היום האנשים האלה, אי אפשר לתאר. רבותיי, הרב חידה, מישהו, זה להתעלף, להתעלף. אי אפשר לתאר מזה הרב חידה. הוא מרגיש קרירות בירת שמיים. כמו שהרב שח אמר, שהוא היה מרגיש קרירות בירת שמיים, הוא היה קורא פרשת בראשית. תן לי את הקרירות בירת שמיים של הרב שח, אני מוכן לקנות. קרירות בירת שמיים. הקרירות שלו זה הרותח שלנו. אתם מבינים על מה אני מדבר? מבטו ומגמתו. רואה איפה המוח שלך מונח. עם מה אתה רוצה ללכת לעולם הבא? אח שלי, זה יום שתרצה או לא תרצה הוא מגיע. תרצה, לא תרצה, על כוחך אתה מת. לא שואלים אותך. כמו שבאת לפה, אף אחד לא שאל אותך. אתם זוכרים, פעם אני זוכר שהייתי ילד, היה אחד שר. באתי לעולם, לא שאלו אותי. מי שאל אותך, יא אבל? מה ישאלו אותך? על כוחך אתה נולד, לא שאלו אותי. יקחו אותך מהעולם, גם לא ישאלו אותך. הייתי ממשיך לך את השיר. תבוא לבית הדין של מעלה, גם לא ישאלו אותך. ישאלו אותך, או, איזה שאלות נוקבות, אוי ואבוי. מה המטרה? תהיה חדור מטרה ותבין מה אתה צריך. ממילא אתה תיזהר מגזל, כי אתה תדע שזה ירוס לך את החיים שלך בעולם הזה ובעולם הבא. ממילא אתה תיזהר מאכלות אסורות. ממילא אתה תיזהר מלפגוע בשני. ממילא אתה תיזהר בכיבוד הורים. ממילא אתה תיזהר בצדקה. אתה תיזהר בכל. כי אתה יודע שהעולם הזה הוא רק פרוזדור בפני העולם הבא. מי שחדור באמת באמונה, אין לו שאלות. אברהם אבינו לא היו שאלות. לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך, לא היו לו שום שאלות. רבותיי, השם אמר, אני עושה. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. השם אמר לשחוט את הבן, לוקח, הולך להר המוריה, וישכם אברהם בבוקר. הוא עושה את זה בזריזות, למה הוא רואה את זה בדיוק כמו תפילת שחרית. עוד מצווה בתורה. יש מצווה לנענע לולב, יש מצווה לתקוע בשופר, יש מצווה לשבת בסוכה, יש מצווה לשחוט את הבן, אז הוא הולך לשחוט את הבן שלו. הוא לא שואל שאלות. היום בדור שלנו לימדו את האנשים לשאול שאלות. מי אמר? מה פתאום? אולי לא. אתה חושב שאתה מגזים? כאילו אני המצאתי את התורה. כמו שסיפרתי לכם, אני לא יודע במעמד של השיעור הזה, ביום חמישי סיפרתי את זה. לפני, בחג סוכות, הייתי בסוכה של מישהו. ובדיוק מתקשר אליי אחד מהחבר'ה בשיעור שלנו. אמר לי, הרב, חייב לעזור לי. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, יש לי חבר מתל אביב. גר באזור של המאמינים הכי גדולים בארץ. מאמינים בבלפור. בבלופר הם מאמינים. והוא נולד לו בן, הוא כבר בן שלושה שבועות, הוא לא מוכן למול אותו. מה? למה? אין, הוא לא, יש לו פילוסופיה, יש לו סיפורים, אתה יכול לדבר איתו? אמרתי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אחד כזה שיש לו פילוסופיה, אני לא מאמין שיש מה לדבר איתו, אבל לא אכפת לי. אני לא תולה בתי מדי תקוות, אבל תעלה אותו על הקו. הוא העלה אותו. שלום, שלום, כבוד הרב, מדבר בכבוד. מה, למה, מה, יש לך בן, מזל טוב, שהשם יברך אותך, שתהיה מנוחת, אמן, אמן, תודה רבה. פעם, מה עם ברית מילה, אח שלי, זה נולד לך, בן. יש לך מצווה, תעשה מדאורייתא, תמול אותו. כל יום שהעורלה עליו, תראה מה הזוהר כותב, איזה טומאה עליו, איזה מסכן, עובקת אותו הסדרה אחרה. מה אתה עושה? כבוד הרב, מחילה. ולמה מחילה, מה קרה? אבל תראה, אני לא חושב שיש לי את הזכות לפגוע בגוף של הבן שלי. שיגדל, יגיע לגיל 13 או 20, מצידי 30, מצידי גם 50, שיחליט שיעשה לעצמו. אני לא. אמרתי לו, תגיד לי, ואבא שלך שאל אותך לפני שאמרנו לך? לא יודע, אולי לחש לך באוזן. הלו, עוד לא קוראים לך כלום. איך קוראים לך? עוד לא קראו לך לפני הברית. איך קוראים לך? אפשר להמול אותך? מה מועל חתך הלך?
למה, אתה זוכר את הכאבים? אמרתי לו, אומר לי לא. אז מה אתה מבלבל את המוח? לא. זה לא נכון. אמרתי לו, הגמרא שואלת את השאלה שלך, חז"ל שואלים, איך אבא עושה ברית מילה לבן שלו? מה אתה עושה מצווה בעל כוחו של התינוק? מה זה? שהוא ידאוג לעצמו. חז"ל אומרים, הראיה שהתינוק מסכים שימולו אותו, זה שאתה רואה שהוא בעצמו מל את הבן שלו. אם אתה מל את הבן שלך, סימן שאתה מסכים שגם יעשו לך. אמרתי לו את זה. כן, אתה יודע, אבל... אמרתי לו, מה אבל? מה אבל? מה אבל? אמרתי לו, אתה יודע שגם נוצרים עושים את זה? לא אומר, אני יודע. אמרתי, אתה יודע שהערבים עושים את זה? לא אומר, אני יודע. אמרתי לו, אתה יודע שהנוצרים פעם היו עושים בגיל 13, בגיל מאוחר יותר, יש כאלה עושים. היום הם עושים גם בגיל 8 ימים, כי הם קלטו שבכלל מסביב לעולה יש מחלות נוראות. מחלות נוראות. והם עושים את זה גם בגיל 8 ימים. כן, אני יודע, אבל... אמרתי לו, תגיד, אתה אפילו לא נוצרי. מה נהיה ממך? אין לי מי לדבר, רבותיי, מה שלא ניסיתי, לאיפה שלא לקחתי, הגעתי לתרופות, אמרתי לו, אדוני, מה אתה אומר לי שאתה לא רוצה להכין לך, לבן שלך, מה עם חיסונים שאתה תיקח אותו לעשות? אומר לי, אתה צודק, אני לא עושה לו חיסונים. קיצור, אין לי מי לדבר, דבר עם הקיר. אמרתי לו, אוקיי, זה גמרא, תיקו. תיקו, תשבי את הרץ, קושיות ובעיות. אחד כזה, רק אליהו הנביא יכול לבוא אליו. בברית, אליהו הנביא מגיע. אבל גם זה לא הגיע, לא מסכים. מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? שיגעו לאנשים את המוח. עד כדי כך יהודי, שהגמרא מסכת שבת אומרת שכל מצווה שישראל מסרו נפשם עליה נתקיימה בידה, וזה ברית מילה, שאפילו הייתי הכי רחוק עושה אותה, הוא גם את זה טשטשו. אתם יודעים למה? לא יתברר לו ולא יתאמת לו. אתם יודעים מה הוא אומר לי? שמע, אני דתי לא פחות ממך. ככה הוא אומר לי, אני דתי לא פחות ממך ואני מאמין לא פחות ממך, דה לך, אני כמוך בדיוק. עדים, הוא מאמין בזה. זה אחד שלא יתברר לו באמת ולא יתאמת לו, הוא לא שם. הוא הולך אחרי, וילכו אחרי האבל ויהבלו שנעשו אהבלים. איבד את הדעת שלו. הוא מסכן, אני מדבר לכם ברחמנות, חלילה לא בשנאה. מי יודע אם אני הייתי שם איפשהו חס בשלום, איפה הייתי זרוק. אבל תראו לאן לוקחים את האנשים. כי אנשים, רבותיי, היום לא נותנים לילד שום כלים להתמודד. הכל אנטי. כל מה שקשור לדעת זה אנטי. אין שכל, אין דעת. לא נותנים לך אפילו גם לשמוע שיעורים. מרחיקים אותך מזה. אתה יכול לשמוע כומר, אתה יכול לשמוע... מה שאתה רוצה, רק רבנים אל תשמע. רק אל תשמע תורה. וזה נורא והיום. ורבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שיום יבוא, יום יבוא, שזה אחרי 120 שנה של האדם, או שיבוא המשיח, וכל אחד יצעק לשמיים, למה לא הכרתי את הקדוש ברוך הוא יותר? ואיך מכירים את הקדוש ברוך הוא? רק דרך התורה. מי שלא מתאמץ בלימוד תורה, מי שלא מתאמץ בקיום מצוות, מי שלא מתאמץ בהכרת הבורא, על ידי לימוד מוסר ועל ידי לימוד השקפה נכונה בדרך התורה, רבותיי, תדעו לכם, כל יום שעובר, זה לא הוא נשאר אותו דבר, הוא הולך ומדרדר מדחי אל דחי. אנחנו רואים איך העולם נראה, כל יום העולם הולך ומדרדר יותר ויותר. אתן לכם דוגמה הכי פשוטה והכי מפחידה והכי כואבת שיכולה להיות. מאז תקופת הקורונה, שזרקו את בחורי הישיבות מהישיבות, כן מותר לחזור, אסור מותר לחזור, אסור לחזור, מותר לחזור. אין לכם מושג כמה בחורי הישיבה יידרדרו ונזרקו לרחובות. לא יכולים כבר לפתוח דף גמרא. בחורים שהיו שוקדים על התורה יומם ולילה עם פנים של מלאכים, הפכו למלאכי חבלה. אתם לא מאמינים. אתם לא מאמינים איזה שואה אנחנו נמצאים. אין לכם מושג איזה שואה רוחנית. כמה ילדים בתלמודי תורה זרוקים ברחובות. ילדים שאמונים על התורה מבוקר עד ליל. אתה רואה פני מלאכים. רק לשמוע את הניגון שלהם זה להתעלף. אתם יודעים, אני רוצה לומר לכם. וואו, השנה בתשעה באב קרה לי משהו שקרה לי את המעיים ואת הבטן ואת הלב ואת כל האיברים הפנימיים. אולי הרבה מכם ראו את זה. הראו לי סרטון של ילד בירושלים. ראיתם את זה? הראו לי סרטון של ילד בירושלים בתוך קבר דוד המלך. אומר קינות, ילד בן 11 אולי, 12. איזה בכי, איזה ניגון, איזה... מה זה הדבר הזה? בואי נו, מה זה הדבר הזה? איזה עוצמות בילד כזה קטן, קדושה, תראות אותו טהור. מאז תשעה באב, אתם יודעים כמה חודשים עברו?
אתם יודעים כמה חודשים עברו אלול, תשרה, ואנחנו רבותיי בחשוון. זה כמעט שלושה חודשים. תשעה באב זה תחילת חודש. אתם יודעים כמה ילדים כאלה צדיקים שהיו כמו הילד התמים והטהור הזה התרסקו והתנפצו. כי אין דבר כזה במבטו ומגמתו, הכרתי פעם אחת, בשביל זה אחד הבעיות הגדולות בסמינרים שאנשים באים, באים לסמינר, מתחזקים, יופי, כל הכבוד, התלהבו, ראו באמת אלוקות, ממש הוכח להם מעל לכל ספק שזה אמת, אבל כיוון שאין להם טיפול המשך, הוא חוזר הביתה, לעבודה, לשכונה, לחברים, למשפחה, מקררים אותו, ואחרי שבועיים תראו אותו עם אותה קרחת, בלי כיפה. איפה הכיפה? עפה ברוח. וגם סיכה אי אפשר לשים, כי יש קרחת, אז מה הוא יעשה? אם נעץ, אז אין מה לעשות, אז עפה הכיפה. הבנתם? אין טיפול המשך. רבותיי, הסיור שלנו ימי חמישי, דו לכם, זה הצלת נפשות, זה לא סמינר. יש אנשים אומרים לי, הרב, אין את השיעורים, אני מת. הייתי מקריא לכם, אני פה בטלפון, אני מקריא לכם הודעה. מישהו שלח לי, הרב, מישהו בשיעורים ביהוד, הרב, שמע, ילד נשמה טובה, קוראים לו יוסף. שלח לי הודעה, הרב, אתה לא מבין, אני בוכה. השבוע שלי לא נראה אותו דבר בלי השיעורים שלך, אני לא יכול לחיות. אומר לי, אני משתגע. אני כל שבוע שנגמר שלישי, אני מחכה לשלישי הבא כדי להתחזק. אתם לא מבינים. זה הדלק, זה המנוע, זה הכוח, להמשיך הלאה. אין, רבותיי, בלי תורה לא זזים, אין מנוע. אין מנוע. מה יעשה הנער ולא יחטא? מה יעשה הנער ולא יחטא? אז אין טיפול המשך, אז אתה שר, אז מה אתה מצפה שיהיה? הוא היה בסמינר התלהב, חזק וברוך, שאנשים תראו אותם עם כיפה. פתאום הוא קם ברחוב עם כיפה. חייר אינשאללה, מי מת? בר מנן, מישהו נפטר? לא, חז ושלום. מה קרה? הוא חלם חלום בלילה. אלוקים שלי, אלוקים שלי, רציתי שתדע חלום שחלמתי בלילה במיטה. הוא חלם חלום. מפחיד. אז הוא שם כיפה, הוא פוחד מהחלום. באלוהים שעשה שיראו מלפניו זה חלום רע. אז הוא בוכה. אז הוא שם כיפה. תגידו לי אתם רבותיי, כמה זמן מחזיקה כיפה בגלל חלום רע? כמה מחזיקה, זמן מחזיקה כיפה בגלל שאבא או אמא נפטרו בר מינן? אתה רואה את הבן אדם, בא לבית כנסת, מתחזק, בא, ממש, עם כיפה ואומר קדישים. אם הוא לא הולך לשיעורי תורה, תגידו לי את האמת, תעקבו, כמה זמן זה נשאר? יום, יומיים, שבוע, שבועיים, למחמירים, חודש. שכאלה מתלהבים, עפים, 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 אני אומר לכם, בסמינר עפים. הוא מוכן עכשיו לקבל את כל התרי"ג מצוות, קיים אותם באותו שנייה. לולב ביד אחת, מצא ביד השנייה, שופר בפה, הוא בתוך הסוכה ונותן להכחות. מה שאתה רוצה, הכל הוא יעשה. תן לי עכשיו קיים את כל התורה. רבותיי, זה הולך ודורך, זה לא נשאר, העולם הזה משגע את המוח. העולם הזה לא נותן לאדם אופציות יותר מדי להמשיך הלאה. כי העולם הזה מסנבר, יש פה תאוות, יש פה רצונות, יש פה בלבולים. אני סיפרתי לכם פעם ביהוד, אני הייתי ביהוד שנים, שם הייתי יותר ממה שאני בבית. הייתי ביהוד מבוקר עד ליל, הייתה לי שם ישיבה. יום אחד, מגיע מישהו, מכירים את אלה? אבל הרב, יכול לשאול אותך שאלה, הרב? אין לו כיפה. הרב, יכול לשאול שאלה? כן, מה השאלה? שאל בלי ונעד, מה השאלה? הרב, אתה יכול לעשות לי התרת נדרים? אמרתי לו, חרן שלה, מה יום כיפור עכשיו או שנה, מה? התרת נדרים, מי מת? מה קרה? מה נדרת? מה, אני אגיד לך את האמת? אמרתי לו, רק את האמת. אני לא יכול לספר לך. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת? אומר לי, מה? אני לא יכול להתיר לך. אמר לי, מה, הרב מסתלבט עליי? כאילו, אתה מחזיק קונטרה? אמרתי לו, לא, אתה מסתלבט עליי. אמרתי לו, אומר לי, למה? אמרתי לו, מה השטויות שאתה מדבר? אתה אומר לי לפעול נגד ההלכה? אמרתי לו, למה? אני לא אמרתי דבר כזה. אמרתי לו, אתה אמרת לי להתיר לך לדר בלי שאני יודע מה נדרת. אי אפשר להתיר לדר בלי לדעת מה נדרת כדי שנמצא לך פתח. איזה פתח, הרב? אני חושב שצריך למצוא איזה פתח, לפתוח לו את הראש. אתה לא יודע, זה. לא, זה קשור להלכות. ספר לי מה נדרת. שפה מה הוא עונה לי. איך אנשים דוחבלים. אני יודע שאם אני אגיד לך מה נדרתי, אתה לא תסכים להתיר לי. אמרתי לו, אז למה באת? לך, אם אתה יודע שאני לא אדיחה, למה נראה לך שמה? שתשחד אותי, תביא לי כסף? אמרתי לו, אי אפשר, הלכה, תמות, אין. טוב, אני אספר לך, אבל תבטיח לי שתתיר לי.
אמרתי לו, אני מבטיע לך שאני לא אעבור על ההלכה. ספר לי ואני אגיד לך, אם אפשר, נעשה, אני יודע, אם אפשר לעשות משהו בהלכה, נעזור לך. לא דמיינתי בחלומות שלי שמשהו יגיד. הרב, כן, אמא שלי מתה. אמרתי לו, עליה השלום. זמן נדרתי שאתה רוצה לעלות אליה. אמר, אמא שלך מתה, חזק וברוך. לא, אני נדרתי בשבעה שלה, שאני שנה אשמור בשבילה שבת. אתם מכירים את זה? אשמור בשבילה שבת. אשמור בשבילך, יא אבא. אותה לא יתגנו בגנום, יתגנו אותך. אמרתי לו, נו. עכשיו אני מתחיל להבין כבר את הכל, אני רק נותן לו לדבר. תראה, זה כבד עליי, יש לי חברים, עושים לים בשבת, בסיגריות וזה, אתה יודע. אתה יודע, התלהבתי ונדרתי, אבל עכשיו, וואלה, אני קולט שאני לא, זה גדול עליי. כי חסדך גדול עליי. אמרתי לו, תקשיב, לא רק שלא אני אתיר לך, גם המשיח לא יכול להתיר לך. למה, ככה אתה סוגר עליי? אמרתי, אתה סגרת על עצמך, נדרת, אין. אין התרה לנדר כזה. זה נדר שמי שנדר אותו נקיים מצווה, אי אפשר להפר אותו. עבדתי עליו, בינינו. הנדר לא קיים בכלל. אין נדר כזה. האדם עכשיו נשבע, אני נשבע שאני לא אוכל חזיר, ואכל חזיר, הוא יקבל עונש על החזיר, על הנדר הוא לא יקבל. למה? מושבע ועומד מהר סיני, זה הלכה בשולחן ערוך, זה גמרא מפורשת. אחד נשבע לשמור שבת. תשבע, אל תשבע, תקפוץ, אתה חייב לשמור שבת, גם ככה. אז אתה מושבע ועומד במילא, אז מה השבועה שלך הועילה? אבל מה, אני אגלה לו את זה? אמרתי לו, תשמע, זה שבועה חמורה, ירחם השם. אי אפשר להתיר את זה בעולם. מה אני אעשה? לא יודע מה אני אעשה. אמרתי לו, מה תעשה? תשמור שבת. אומר לי, איך? אמרתי לו, תבוא לשיעורים, יא אהבן. אי אפשר לשמור שבת בלי שיעורי תורה. חברים, תבינו, אנשים לא מבינים. שבוע שעבר נפטר יהודה ברקן עליו השלום. רבותיי, תחשבו, אני עוצר לרגע לחשוב איתכם ביחד. כמה זמרים מתו בלי תשובה? כמה זכר רבי יהודה לעשות תשובה לפני מותו, לשמור שבת, להניח תפילין? כמה זכר? השיעורים מסכן, מת. אני אגיד לכם מי מסכן, הזמר שנשאר חי ומשיך להחתיא ולא יחזור בתשובה הוא הכי מסכן. יהודה הכי מאושר. הוא חזר בתשובה? הוא זיכה את הרבים? נתן לדרשה אחת, אנשים התחזקו ממנו? לא אחת. עשרות הוא נתן. הוא חיזק. כי אין מה לעשות, זה יהודה ברקן, אתם יודעים, זה איש שיש לו הרבה רייטינג, כולם, מי לא הכיר יהודה ברקן? כל הסרטים שלו, הישראלים, מי לא הכיר אותו? לא צריך להזכיר את זה, לאחרי מותו, יש אנשים טיפשים, רואים את הסרטים שלו אחרי מותו, מסכן, מצערים אותו. כמו מסכן ההוא זוהר הרגוב, אחרי שהאמת ישמעו את השירים שלו, הוא בא למישהו בחלום, אמר לו, דע לך, הוא בא למישהו במשפחה שלו בחלום, סיפור ידוע, אמר לו, דע לך, כל פעם שמשמיעים את השירים שלי, אני בצער גדול, קוראים אותי בשמיים. שהם לא מבינים, זה שירי אגבים, שירי עבירה, זה גורם לנו צער לנשמה. ואותו דבר, כמו אחד שאתה עושה לילוי נשמתו נשניות, אתה מעלה אותו, אתה משמיע דברים רעים שעשה, אתה קורא אותו. רבי יהודה זכה לעשות תשובה, אני מרחם על אלה שנשארים חיים ומחתיים את הרבים, עליהם אני מרחם. אלה שמתים בלא תשובה, עליהם אני מרחם. חז"ל לימדו אותנו, ואמרו על הפסוק, אל תבכו למת. אל תבכו למת, אומר שלמה המלך, מה אתה בוכה על מת? בית, בית! בחוד דבקו להולך. למי תבכה על זה שהולך בלא תשובה, בלא תורה, בלא בנים, בלא מצוות? על זה תבכה. מת? כולם מתים בזאת. לא ברית, אחד נשאר פה? אחד נשאר פה. מת זה טבעו של עולם, מתים בסוף. אחד מת יותר מוקדם, אחד מתים יותר מאוחר, אבל בסוף כולם ימותו. החיים יקרים, אף אחד לא נשאר פה, מודיע לכם. איך שאתה נולד, הולך לטבול ולצאת. יש חוק, הכל שווים בפני החוק והכל שווים בפני החול. איך שאתה נולד אתה כותב על החול, תכף אשוב, אני כבר בא. טק טק, טק טק, נולד, מת. וזה לא אנחנו, חיים 70 שנה, 80, ואם היה עכשיו איזה זקן תימני בין 117, כל העיתונים. בתקופה של נוח, מי שמת בגיל 117 כתבו עליו, השם ירחם, מסכן תינוק, לא ראה כלום בחייו. מסכן, אפילו בר מצווה לא עשה. 969 שנה חי מתושלח. יש אנשים את ה-69 אפילו לא קיבלו. 969. אתה יודע מה זה? תראה לך מתושלח בא לך, אומר לך, אתה יודע, לפני 700 שנה, אני זוכר, מה 700 שנה? לפני 900 שנה שהייתי בן 69, אני זוכר, מה? אתם שומעים את התוחלת החיים, מטורף!
רבותיי, אתם יודעים איזה תוחלת חיים, זה מטורף. זה לא יש לך נינים. יש לך צאצאים מפה, אתה רואה אותם עד בני ברק. רגע, תזכיר לי, איך קוראים לך? הבן של מי אתה? שושנה? לא, לא יודע מי אתה. אתה מלך, לך, לך. מי יכול לזכור אותו בכלל? נוח בגיל 600 נולד, בגיל 500 רק נולד לו הבנים שלו, בגיל 500, עד גיל 500 עוד לא נולדו לו ילדים. בגיל 500 נולדו לו ילדים בפעם הראשונה. אנשים אומרים אברהם אבינו בן 100, הלו, זה בתקופות ההם שהתקצרו החיים. שמה? 500 נולד לו בן, אומרים לו מזל טוב, מברוק, בוא נעשית איזה מוקדם. 500, סחתן, אח שלי, אתה צעיר. 500 הבאת הילדים, סחתן. למה אם יביא בגיל 20? יצטרך להזכיר את כל אילת בשביל לשים את הילדים שלו רק. רבותיי, אתם לא מבינים, אנחנו, תוחלת חיים בדיחה. ואנשים אומרים לך, וואלי, צעיר, יש לי זמן, איזה זמן. בתקופה של מתושה לך, היו שמים לך שעון חול, עם זמן כזה כמו שיש לך. כמו לבשל ביצה, אומרים, זהו, צא. על מה אתה מדבר בכלל? זה בדיחה. רבותיי, החיים שלנו, ימי שנותנו בהם 70 שנה, ומגבורות 80 שנה ברוחבם, עמל ואבן, כי גז, חיש ונעופה. המדרש אומר, אדם להבל דמה. מי זה אדם להבל דמה? אדם הראשון דומה להבל. אדם הראשון חי 930 שנה. תוחלת חיים מפחידה. למי הוא דומה? להבל. הבל היה צעיר, היה בן 37 שנים כשהרג אותו קין. הבל בגימטריה 37. איך אומר המדרש? אומר המדרש, אדם דומה להבל. זה בגיל 930, זה בגיל 37, אותו דבר, אין הבדל. מה אתה רציני? 37 ו-930, אותו דבר. אם זה נגמר בסוף, אין הבדל. אז מה המטרה של כל החיים הזה, רבותיי? הבדיחה הזאת שימיו כצל עובר כצל אוף שאין לו צל. מה זה? לאכול, לשתות, לדגמן, לעשות קוביות בבטן, לעשות שוקולדים של ורד הגליל. מה, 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 מה אתה חייץ את הרבה? אחרי את זה יאכלו התולעים, אם יהיה לך קוביות, אם לא יהיה לך קוביות. מה זה משנה? יהיה לך שרירים, לא יהיה לך שרירים. יהיה לך בטן, מרבה בשר, מרבה רימה. יהיה לך יותר תולעים. מה? מה? בואו תספרו לי מה אדם יכול ללכת מהעולם הזה עם מה. יהיה לך מלא כסף בבנק? זה לא שלך. או שהמדינה תחרים או, או שהמשפחה תחרים לך. מה נשאר לאדם אחרי ימי חלדו בעולם הזה? מבטו ומגמתו. אחים יקרים, מבט ומגמה. מבט זה. ומגמה זה כבר התוצאה. עכשיו כל המגמה שלי יחד, אחרי שהמבט שלי חדור, אני חדור מוטיבציה עם המבט לנקודה, כמו מטפס הרים, הוא שם את העין שלו בנקודה למעלה של ה... הוא שם את העין שלו למעלה על השפיץ, על ראש ההר. הוא רוצה להגיע למעלה, למעלה. הוא רוצה לטפס, להגיע לשיא, לשבור שיא. הוא מטפס צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל, והעיניים שלו כל הזמן על הפסגה. והוא יודע שזה המטרה שלו. לא מעניין אותו שום דבר אחר. שום דבר אחר לא מעניין אותו. יש אנשים, רבותיי, לא חרדים, חילונים, שיש להם תקופות של מבחנים. סמסטר קוראים לזה? תקופות של מבחנים מפתורפות. הם מספרים שבאותו תקופה כמעט לא ישנים ולא אוכלים. הם חדורי מוטיבציה. הוא רוצה עכשיו להוציא את התעודה הזאת. לא מעניין אותו כלום. למה? יש לו מבט. הוא שם לעצמו, הציב מטרה, ואליה הוא הולך. רבותיי, מרן הרב עובדיה עליו השלום הציב לעצמו מטרה. היינו עכשיו בפטירה שלו, הציב מטרה. הוא שם נקודה, אומר, מילד קטן הוא כתב, אני רוצה להיות הראשון לציון, גדול התור. וזה מה שהוא עשה. הוא הציב לעצמו מטרה, והוא ישב עליה כל החיים, לא עניין אותו כלום. סתם מגיעים לכאלה דברים. לא סתם. לא סתם. שמר על העיניים שלו ברמות שאין דברים כאלה. היה לכם משקפי שמש. אנשים חשבו שהוא מדגמן. מה הרב עובד יצא משקפי שמש? הוא לא היה רואה כלום. יש לו משקפיים שחורות, רק למטה הוא מסתכל. הוא זכה לדעת, הוא זכה לזיכרון. לא זוכר מי זה אמר לו, זה אחד הגדולים, אמר לו, אתה זכית, הזכות שלך, מה הייתה? הוא אומר לו, הזכות שבבית הדין שהיו באות נשים לדיונים, אף פעם לא הסתכלתי על אף אחד מהם, הראש שלי היה למטה. קודש קודשים היה. כשאנשים חושבים רק ידע שפס, ידע פוסקים. יראת שמיים, יראתו קודמת לחוכמתו. עבודת השם, חסד לא יתואר ולא ישוער. השבוע. שמעתי סיפור שלא ידעתי אותו.
היינו בשבע ברכות של הבן של הרם בישיבה שלנו, הרב חדד, השם ישמרו ויחיו, וסיפרו שם, הרב סיפר שמרן הרב עובדיה היה יושב לומד בבית, והיה לו 20 דקות ביום שהוא מקבל קהל, לפני מנחה. הוא לא הסכים לקבל יותר, אמר, אני רוצה ללמוד. כל העולם יגיע אליו, הרב עובדיה יקבל יותר, לא יתנו לו לנשום, הוא רוצה ללמוד. כל הזמן אני אומר, מה אתם רוצים שאני אהיה עם הארץ? אני מתפלל להיות עם הארץ כמו. חצי עם הארץ כמו, רבע עם הארץ, עשירית עם הארץ. על פי טעם הארץ, ואני אהיה תלמיד חכם עצום, אני אומר לכם, אני לא צוחק. על פי טעם הארץ ממה שהרב היה, אני אהיה אחד מהגדולים. ואני בכלל לא מגזים. רבותיי, והרב יושב ולומד, והגיע אישה. שלום, אני רוצה להיכנס לרב. מה זה את רוצה להיכנס לרב? פה לא נכנסים. אין, שעוד, יש זה, מה זה? אמרת להם, אני באתי מאלעד, ואני אלמנה, ואני חייבת להיכנס לרב. היא מה, התחילה לבכות שם, צורחת. מי יכול לעמוד מולה? נכנסו לרב. אמרו לו, הרב, יש אלמנה בוכה. מה, אלמנה בוכה? אתם משוגעים? אלמנה לא תענון? תכניס אותה מיד. נכנסה, כן, גברת. עוד הרב, אלמנה עם כמה יתומים, לא יודע, 8 יתומים, לא יודע כמה היא אמרה, והיא אומרת לו, הרב, אף אחד לא מסתכל עליי, פניתי לרשויות, אף אחד לא אכפת לו ממני, הרב, מה אני עושה? אני צריכה להכיל ילדים. הרב הוציא צ'ק, כתב לה צ'ק 4,000 שקל, ונתן לה ביד. אמר לה, כל חודש תבואי, אני אתן לך. מאז, עד שנפטר הרב, במשך שנים, כל חודש קיבלה 4,000 שקל. שמעתם? זה מסכורת. כל חודש היא מקבלת מהרב מסכורת. הרב נפטר, מה היא עושה? אולי הרב נפטר, מי שלם איתה 4,000 שקל? לא רואה בעיניים, אכל הציון. ישבה בכתה על הקבר. הרב, על מי עזבת אותי? לא עכשיו! בכתה, בכתה, הלכה הביתה, הלכה לישון, נרדמה על הספה. הרב בא לה בחלום. אומר לה, תקשיבי גברת. היום, בשעה 2, יש ברית מילה באולם זה וזה. לכי לשם, שם תקבלי את הישועה שלה. אתם שמעתם דבר כזה? היא קמה, לא מעניין את הכלום, הולכת לשם ויושבת. אנשים מסתכלים עליה, כאילו, זה מצד הקהלה, מצד החתן, מצד העורלה, מאיזה צד היא הגיעה הזאת? מאיזה צד? לא יודע, מאיזה צד להסתכל עליה? קם העוזר של הרב, מה השם שלו? סעדון? סעדון, מגיע, הוא פנה אליה. והרב אמר לה בחלום, העוזר שלי, סעדון, יגיע, אל תדאגי, יפנה אלייך. רבותיי, להגיע לברית שבאמת סעדון יהיה שם. הוא ניגש אליה ואומר לה, גברתי, מחילה, סיפרה לו את החלום שלה. אמר לו, מי, אתה אמר לי סעדון? או, אתך אני מחפש אותי, למה, אני קבעתי לך משהו? סיפרה לו את החלום. אמר לה, מה? ככה? הוציא צ'ק, כתב לה 8,000, אמר לה, 4 מהרב, 4 ממני. מאותו חודש, הייתה מקבלת 8 במקום 4. אתם שרואים דברים כאלה? זה מטורף! אותי, זה לא סיפור אחד. מה עם הסיפור של הרב שאותה אישה שהוא רצה להתחתן איתה והתבטלה החתונה והיא רדפה אותו ועשתה לו צרות ובסוף היא פתאום הגיעה אליו הביתה בוכה וסיפרה לו, אתה יודע מי אני זאת שהייתי צריכה לצאת להתחתן איתך? והיא סיפרה לו מה היא עוברת והרב היה תומך בה חודש בחודשו? נראה דברים כאלה. איזה מידות אלה. זאת היא רדפה אותך, עשתה לך צרות, היא טבעה אותו בבית דין. היא הוציאה ממנו כסף שלא היה לו, הוא היה עני. היא טבעה אותו. והרב מרחם עליה ומשלם לה כסף. רבותיי, תספרו לי אתם, איזה סוג של בן אדם יכול להגיע לכאלה גברים? מבטו ומגמתו. הרב הבין והיה חכם לדעת. שארבעת אלפים שקל פה יישארו אם הוא ילך. רק אם הוא יתרום אותם והוא יעשה בהם משהו טוב, אז הם באמת ילכו איתו. זה יישאר לו לעולם. הרב הבין שמי שלא מתנקם אז הוא מרוויח. לכן, אחים יקרים, יש הרבה לדבר בנושא, שאני אל מולי שעון זה בעיה. אחר כך אני יכול לדבר הרבה, ואנשים לא שמים לב, ויעשו ויעשו פה קריאת שמע. פעם היה לי ביהוד סיפור, אתם יודעים. פעם בסיפור ביהוד, לא היה לי שעון. והשעון בקיר התקלקל. עשיתי שיעור ביום שלישי, והתחלתי את השיעור ב9, ונהיה 10, 11, 12 בלילה. 3 שעות, ואני בטוח שזה, ואני רואה אנשים, זה עושה ככה, הוא נרדם, זה הלך. אמרתי להם, חבר'ה, מה? אמרו לי, הרב, 12 עוד מעט. אמרתי להם, מה? טוב, מחילה. שבוע הבא מישהו בא, קנה לי שעון מתנה, אמר לי, הרב,
קח שעון. תן לי ללכת הביתה בזמן, אשתי הרגעה אותי. קח שעון מתנה. לא אשכח את זה עד היום. קסיו ג'י שוק. הביא לי קשה גודל, ככה. היה נראה כמו שעון קיר. לבשתי אותו יומיים, החזרתי אותו סמתי ומתן. איזה שעון הבאת לי, זה. אבל מה אני אגיד לכם? כשמדברים דברי תורה זה זורם, וזה נוסע. מה שאני רוצה לומר, רבותיי, זה דבר אחד, בזה אני מסיים. כל אחד מאיתנו ידע, מבט. והמבט, מאיפה מגיע? יתברר ויתאמת, שאנחנו יתברר לנו טוב וזה יתאמת. בוודאות אני יודע שזו מטרת חיי. לא לעשות פה הון ולא לעשות פה כבוד ושם. יש לי רק מטרה אחת. להגיע שלם בעל תורה ומצוות וחסדים לעולם הבא. ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו? מכאן זה נולד. לא ניפול כמו אילות. לא ניפול כמו. נהיה חזקים. נדע שאפשר להיות ליד צדיקים. וזה פשוט להישאר רשעים. ויש גם הפוך. היה את אברהם אבינו, את יעקב אבינו שהיה ליד. לבן? תרי"ג מצוות שמרתי. עם לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי מעשיו הרעים. אתה יודע למה? אני לא הסתכלתי עליו, הוא לא עניין אותי. הסתכלתי על הקדוש ברוך הוא ועל הבריאה. אני ברחתי ממנו והייתי במדבר, הייתי ביום אחלה נחורה וקרח בלילה, כדי לברוח מאותו רשע. בורא עולם יהיה איתנו. שמחתי מאוד לראות את כולכם. והשם יעזור לנו שיחזור למנוחה ולנחלה, לבתי כנסיות ובתי מדרשות. שיחדש ימינו כקדים, ישיב עטרה ליושנה, שיהיה רפואה שלמה לכל החולים. והקדוש ברוך הוא ימנע חולים מכל עם ישראל. יזכה אותנו בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. חזקו ואמצו.